לא שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר עבר, אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל העיר הזו ממה אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשר שבו אני אמצע ואף אחד לא השאיר לי קשר קופצו של הבריכה אבל אין במים ערום על הבמה וכולם תקים לי את העיניים שרוצים אומרים לי יאללה בוא שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא בוא אף אחד לא ייתן לך מסגרת בטוח עד שהכסף לא ביד שום דבר לא בטוח הרבה התמרקויות שבא לי להקיד קפה שחור סיגרות דברי סקס פור פרי מי אני מה אני מה מה אני רוצה להיות נשא את היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לעודד מסתיר סימנים שהולך להתמודד עציתי צמחוני בסוף תורף בשר הבטחתי להציל לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה קורס כבר יסדר לי את הקופסה מוצא עוד תירוץ זה נשאר על הקופסה רחבת שעון לתשע קם בתשע ארבעים חרשי בפגישה ומאשים את הפקקים חולה עם כדורגל אבל לא רואה משחק שיניים ואני דוחף מבט רוצה להיות שמח אבל ירזינס הראש שלי קרח וזה נושא קרום רציתי ללמוד חמש שפות לפחות בסוף אני לומד לעשות לי הנחות תילויים תענגות בחורות לא חסר עצם חסרה לי אחת ומהר אני לא צבוע יש לי כושר הסתגלות לא אני לא משוגע אבל לא תזיק לי הסתגלות לשתוק, לא לדבר, להביא סגנון אחר, לא למהר, לא לחתן, רוצה להתחתן אבל, לא להתבגר, רוצה לעשן אבל, לא להתמגר. עמוק בתוך עשור הרביעי לחיי, ועל כל השאלות עוד עונה באולי, טוב לך אולי, רע לך אולי, מבסוט אולי, עייף אולי, רעב אולי, די. אנשים הגיל שלי עושים הון, אני עושה ביד וממשיך לרטון, חבר'ה בגילי מנהלים את העולם, אני יושב מגרבץ, שונא את כולם, אין לי כוח לקום, אין לי כוח לישון, אין לי כוח לטלוויזיה, לדיסקים, לרדיו, לעיתון, קטונתי מנסות לקלוט, מה עליי עובר, לא בא לי לשתוק, לא בא לי לדבר, אנשים בגילים עצור, אין לי כוח לחפש, אנשים בגילים דרי, אנשים בגילים מתחילים להתרפק, ואני אוטוטו, מתחיל להתפרק, מה שבא